לדוכניות כמו כנפיים אהובים אל כוכב רחוק אותי תיקח ג'קי מוף, זה טיפשי, זה סתם עץ יבש כאן עמק הפיות קח אותי הביתה יחד שוב נמריא ככה, שירי, ככה כל חלום הוא משאלה אוהו, מניפיק התגשמו, נהיה מאושרים כל כך אוהו, יוצא מהכלל, אינקרדיבל כל דבר שרק זה לא עמק הפיות, וקורניליוס לעולם לא יחזור. לצידך ילד. מה? זה הוא? קורניליוס, אתה חי! אצבעונית, האם תנסי לי? כן, אהובי. יש לי כנפיים! כנפיים משלי!